גזיבו S8, חדש, חזק במיוחד, מידה 6/3. בואו נראה איך פותחים אותו. בכל הפינות יש שפתיים כאלה בפנים עם סקוטשים, פשוט מניחים ומעתקים עם היד. זהו. הדרך הכי נכונה לפתוח גזיבו זה כאשר אנחנו אוחזים עם שני ידיים במשולשים האמצעיים ופשוט מושכים. שלב אחרון, אנחנו נותנים קונטרה עם היד ומרימים עד ששומעים קליק. ככה עושים את זה בכל הצדדים. זה הגובה הנמוך ביותר, ויש אפשרות להרים אותו עוד. מדובר פה על גזיבו מהחזקים שקיימים, שאפשר ממש כאילו להתעלות עליו. S8.